שמירת שבת היא המצווה הגדולה ביותר. אין כמו השבת. יום השבת אין כמו. עם כל זה, התורה אמרה לנו דבר חדש. ושמרתם את חוקותיי, משפטיי, אשר יעשה אותם מעליו וחי בהם. בבא נאמר לנו וחי בהם. התורה תורת חיים, בפן חי בהם ולא שימות בהם. אם יש סכנה, אין דבר עומד לפני פקוע נפש. צריך לתת אפילו לחליל שבת, בשביל להציל נפש מישראל. אדם שהוא מסוכן, זה כפסה בינו ובין המוות. התורה תורת חיים, וחי בהם, ולא שימות בהם. לכן, מצווה לחליל שבת. מי שצווה אותנו לשמור שבת, הוא צווה אותנו לחליל שבת בשביל פקוע נפש. לכן, כשאדם נמצא בסכנה, חולה בסכנה, מחלים עליו את השבת. אם צריך למצוא על בית החולים, מביאים מוהנית, אפילו של יהודי כשר, יהודי שומר תורה, נושא פקוע נפש, ולוקח אותו לבית החולים, כדי לטפל בו. לא מנחים אותו ככה. אפילו אם יש רופא דתי, ירא שמיים, קרוב שמה, קוראים לו לקורדר שיבוא, ועבדו ברכב, שיבוא ויחיש מהר, לראות מה מצבו. אם יבניס בית חולים, יקחו אותו לבית חולים. ואפי שזה כרוך בנסיעה או הרמת טלפון, משמרים טלפון, במרכזייה יש שם נורת חשמל. כשמרים, מדלקת הנורה. זה מבעיר אש בשבת. לכן לא תחשוב הרמת טלפון זה לא כלום. כן, והוא צריך לטלפן לרופא או לטלפן לבית חולים. מוצר לו להרים טלפון, להדליק אש. יש אישה שילדה, יולדת, ולא מרגישה טובה עם שבת. שלושה ימים הראשונים היא בעסקת תקנה. היא מרגישה צמרמורת, קור. עושים לה מדורה, ודקים לה תנור כדי לחמם אותה. זה סכנה. להשאיר אותה ככה, יחבר עליה חוני, ותובע סכנה. כך קבעו רבותינו, שלושה ימים הראשונים, היא בחזקת תקנה. לכן, אם ידע למשל, סמוך ליום כיפור, וכבר יוכלת. אפילו אני מרגישה טוב, אני לא צריכה לאכול, לא שומעים לה. חייבת לאכול, שלושה ימים הראשונים. לא שואלים אותה. אפילו בא רופא ואמר, כן, נכון, היא בריאה, יוכלה לצום. לא שומעים לו. שומעים רבותינו קבעו, שלושה ימים הראשונים תקנה, חייבת לאכול. אחרי שלושה ימים, בין שלושה לשבעה, תלוי בה המצב. מי אומרת אני בריאה ולא רוצה לאכול? נותנים לה. אם לא אמרה, כלום, שתקה. לא אומרת, לא טוב, לא רע. מכינים אותה. אפילו יש רופא אומר שלא, לא, לא שומעים לו. אם היא שותקת, או שאומרת אני צריכה לאכול, אבל מי אומרת אני לא צריכה בפירוש, לא מאכנים אותה. בשלושה ועד שבעה, אחרי שבעה, הרי היא כדין חולה שיהיה בו סכנה. חולה שיהיה בו סכנה, אז תלך לשבת בשבילו. אבל שבת בשביל חייני פקוע נפש. אבל זה רופא בא ובדק אותו, אין סכנה. בטוח שאין סכנה. אז זה לא מחנים שבת.
ואמר הרופא, אני מסופק. אולי סכנה, אולי לא סכנה. מספק, מחיילים עליו שבת. ונאמר, כבר שזה ספק, שבת נעשה. לא, מחיילים על שבת. יש ספק. כל זה ליהודי שהוא חולה, שחושש תקנה. אמרנו שחלל שבת. יהודי. אבל אמרו גוי, היה נוסע, ועשו תמונת דרכים. ולקח אותו לבית חולים. אסור לעשות דבר שחלל שבת. עשו דבר שלא ירחם בשבת, אין דבר. אבל לפעמים זה מסוכן. צריך לטפל בו. והטפול, לחשמל, לרקוח חשמל, יש בזה חילול שבת. אז מה הדין? בשולחן ערוך כתוב, מחיילים שבת על ישראל. על גוי לא, לא מחיילים שבת. כך הלכה. וכי מה לעשות? מה עושים בדבר הזה? אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. באיסור דה רבנן, זה עושה עוון של שיבות, ודה רבנן, אפשר לעזור בשביל גוי. בשביל שלא יהיה להם איבה. יגידו, לא מטפלים אחרים שלנו? בשביל שלא יהיה להם איבה, מותר. כל דבר שהוא דה רבנן מותר. רק דבר דה אורייתא, הבערה, חשמל, זה מדורייתא. זה לא יכול למעשה. אבל לפעמים הוא מסוכן. אם לא יתפלו בעד הלילה, ימות. אז מה לעשות? יש רופא תורן, רשמיים, דתי, בבית החולים. תביאו איזה פצוע אחד. גוי, מה יעשה הרופא הזה? שלא לתפל בו, יכול להיות שיהיה מות. תרעש כל העולם, תראה יהודים האלה, בניהם אחד משניהם, ונטפל בו, שירו אותו שימות. זה סכנה. סכנה לכל אותם החולים שיש בבתי החולים בחוץ לארץ. כולם גויים שם, הרופאים. אם שומעים את השמע הזה היום, אין דבר שלא יודעים, תקווה על המקום. כן, אם ידענו, אם אובמה אמר איזה דבר, אנחנו כבר פועלים. כן, זה תכף ידע ודע הדבר. יש סכנה לחולות המחולים. מה עם הרופא הגוי? הם לא מטפלים בחולים שלנו, לא מטפלים בחולים שלהם. יש סכנה. בעקיפין יש סכנה. אז מה עושים? יש לנו דין הלכה. בנפש אחת, כי היא תחתה בשגגה, והביאה קורבן חטאת. שש, שלב שהוא חלה, עשה מעשה, מלאכה, ששמה אסור כרת. אז צריך להביא בשגג, להביא קורבן חטאת. אבל התורה הקפידה, אמרה בעשת אותה. מה זה בעשת אותה? תרשו רבותינו בשבת, דל צדיקים על. עשותה, יחיד שעשה חייו. שניים שעשהו הפטורים. מה? למשל, אנחנו עושים פשוט יחיד ושוט רבים. ככר לחם. בשמוסי לחם, פשוט יחיד ושוט רבים. אין עירוב, אתה חייב. חייב חטד, חייב קראת. אחד מהבות מנחות, המוצאים רשות האחיר רשות הרבים. אז אבל הוא לקח את הכיכר וקרא את חברו. בוא תרים עמי. כל אחד יכול להרים כיכר לעם. אבל הוא עשה שניים שעשו. הכפיים בסמוכה. חברו תופס, הוא תופס. ושניים הוציאו את זה, פשוט רשות הרבים. פיתורים. גדולת התורה. יחיד שעשה חייו
שניים שעשה הוא הפיתורים בעל תוצאה לשון יחיד. לכן אם שניים עשו את הדבר הזה, עשו מדרבנן, כך כותב הרמב״ם. לא עשו בתורה, אבל עשו מדרבנן. אבל אמרתי כבר, לטפול בחולי גוי, בעשו מדרבנן זה מותר. למה? שלא יהיה איבה. החכמים מחלו על כבודם, ואמרו שיתפלו בו, בשביל שלא יהיה סכנה לאחים, לאחינו, בחוץ לארץ. כן, זה נכון שזה אסור לטפל בו, אבל אם שניים מטפלים בו, צריכים לשים את החשמל בתוך התקע שלו, קורא איזה אחות או זה, בואי, תעזרי לי. תשים זה, שוכבים את כאן. שניים שעשהו, הפיצורים, אז כל מי שהיו איזה חולה פצוע, צריכים לטפל בו, לטפל בו שניים. כל דבר, יכול להכין, לכתוב, אבל לא יכתוב, אלא תשאו את העת, שניים, ושניים יכתבו, שניים כותבים, פצוע. כל מעשה של מלאכה, שרובים שבת, בשביל החולה, אז עשו זה על ידי שניים. באיזה אופן יעשו רק מדרבנן. מדרבנן מותר בשום איבה. זה עצה פשוטה. זה יכול לעשות. יש הרבה רופאים דתיים. לא רוצים מחלל שבת. אם זה אסור, זה אסור. כמה, משנה ברורה אומר, אם לרופא יטפל בגוי בשבת, שפקוע נפש, האיש הזה חוטא ומחטא, וחוטא, עושה עבירה, דינו גדי מחלל שבת. כך כתב משנה ברורה, אבל זה לא נותן עצה. היום הרופאים משמיעים אותם, שבעת רופאים, שחייבים לטפל, ללא עובדי גזע, חייבים לטפל. אם לא, לוקחים לו את הרישיון. הממשלה לוקחת לו את הרישיון. אסור לו לשמש רופא. יש שבעת רופאים. אז מה הוא יעשה? לעשות לחמי המשבת לטפל בחולי גוי, אסור. אסור מהתורה. התורה לא תהירה רק לחולי ישראל. לא חולי גוי. אז מה הוא יעשה? השאר ככה, שללו לו את הרישיון. הנישו אותו, עבר על שבעת רופאים. מה התקנה? שניים שעשהו, מה פיתורים? כל דבר שצריך לעשות, לכתוב, להדיק, לכבות, כל מה שעשה, יקרא אחות שתעזור לו. בואי, תפס את החשמל או טלפון אם צריך, תפסים שניהם יחד, ועושים אותה. טלפון, מוצאים ביחד. לכתוב, מוצאים ביחד. שניים שעשהו, הפיצורים. תזכרו את זה. זה תקנה חשובה, שיהיה רופאים. כמה רופאים באו אליי, היו ברוכים. מה אנחנו יכולים לעשות? פשוטה ברורה אומר, דינו, כי אם מחלל שבת, אם מטפל בגוי. בדיק, או משהו עושה. אז מה לעשות? את הקנה, כמו שאמרתי. כל דבר יעשו עד דיר שניים. שניים שעשהו, הפיצורים. יש בספר יתר אורות, מגאון אחד מירושלים, עטל מלאכות. גאון היה גאון. והוא מספר, אדם אחד חלה באוזן. חולה קשה מאוד, כמעט הולך הכאב עצום מאוד. מה לעשות? אז יש סגולה, אישה שהיא יש לה חלב, היא מניקה, תחלוב חלב בתוך האוזן שלו, קצת החממות שלו פושר, ואז בתוך האוזן שלו, לאט לאט ירגיע את הכאב. זה סגולה ישועה.
שישים אותה. אני, הוא אומר, מותר לו לבוא אצל יולדת כזאת, מניקה, והיא תניק לו חלה בתוך האוזן שלו, כדי שירגע מהכאבים. כך כתב הרב. בחילה בכבודו, זה לא הולך. למה? הדין ישלנו, העושה דבר, לא בשביל אכילה, בשביל רפואה. זה חייב. יש שמו מלאכה שצריכה לגופה. יש לנו דין, מלאכה שאין צריכה לגופה, פטור. אבל זה צריכה לגופה. אין הבדל צריכה לגופה לאכילה, או בשביל להשקיט לו את הכאבים. זה רפואה. העושה דבר לרפואה, כמו שכתוב במשנה, עם צד חש, בשביל רפואה. יש משתמשים בגופו של הנחש, בשביל רפואות. הולכים לו את הרעל, ומשתמשים בזה, בשביל רפואה. הוא רופא, ולקח את הנחש הזה, בשביל לטפל בו. חייב. נצידה, צד אותו. אפילו לא, שאל לא עשה שום דבר. בשביל אותו בשביל לילה, ואז תופל בו בשביל לקחת ממנו את הרפואה. כיוון שצד את הנחש, חיה בשום צדה. אסור לצוד עם שבת. צד צבי. תפסת אותו, ושלא יברח. זה חיה בשום צדה. זה אב מלאכה. וכן נמצא לנמדים, שעושה בשביל רפואה, זה מלאכה שצריכה לגופה. אם אדם צד פרעוש או זבוב, אתה לוקח אחד, תפס אותו. עשה עשו זה רבנן. למה? זה לא במינו לסוד. לא צדים, צד זבובים, מי שעושה ככה. ילדים עושים ככה. זה נקרא שם עוד דבר שאין במינו לסוד. צבי, כן, כן צריך, בשביל לאכול את בשרו, עשת בו כל דבר, זה צבי, כי זה צבידה. גם עשת נחש, אם בשביל שלא ישוח אותו, בוטר. אם בשביל להשתמש ברפואה, חייב חטאת. כן, זה למדנו. הרפואה זה דבר צריך לגופו. אז זה נקרא שמו כמו מחלה שבת מהתורה. אז לא, זה כואב לו, נכון. אבל אסור לעשות חילול שבת. זה לא פיקוח נפש. הוא לא ימות מזה. זה פיקוח נפש, זה לא פיקוח נפש. כיוון שזה לא פיקוח נפש, אסור לחלוב לתוך האוזן שלו. אבל הוא סובל כאבים. מה עושים? היולדת הזאת, קורא חברה שלה, בואי, תיסו את הדת שלה, וחלבים שניהם, שתיהן, היא והיא החברה שלה, מושכים מהחלב, תחוזה שלו. שניים שעשהו, פיתורים. אז הוא רק מתרבנן. כיוון שזה רק מתרבנן, מוטב שיש חודשים בסכנה. זה ההבדל. גם כן, שידע אדם, כל שניים שעושים מנחה אחת, ובנקל אפשר לעשות על די אחד, אבל עשו אותה שניים, פיסורים, מה עשו אותה? יחיד שעשה חייב, שניים שעשהו, הפיסורים. אז הנה יש לך תקנה. שלא יסבול מסכן, יש לו כאבים עזים, לפעמים כאבים שישר לסבול אותם. אז זה יביאו, כמו שאמרתי, ילך יצא מנקת שיש לה חלב, ככה היא תקרא את חברה שלה, שכנה שלה, או אחת מהבנות שלה, שני תופסים, טח, וחובה בתוך האוזן שלו. ואז ירגע, אז זה מותר. למה? על הסוד זה, יחיד שעשה חייב, שניים שעשה הוא, פיתורים, פיתורים מהתורה,
אסורים מדרבנן. אבל כבר שחולה, בשביל החולה מותר לעשות אסורים מדרבנן. פיקוח נפש, מי שעושה את זה, יש לו מצווה, שיחיה נפש מישראל. לא יאמר, למה אני אעשה חילול שבת בשבילו? קורא איזה ילד ככה שעשה, או קורא גוי, מחפש גוי, שהוא יעשה לו את זה. עושה לא טוב. למה? אם הגוי על ידו, אם הוא תעשה, תעשה, מותר. אבל אם הוא מחפש גוי, אמר שיגידו, תראה, אפילו בשביל פיקוח נפש, צריך לחפש גוי. לפעמים נמצאו גוי, מת הגוי, אז מה יעשו? שאילו אותו ככה, ויבוא לנזקנה, ילך מן העולם. זה עונש גדול אשתו, אלא מיד צריך לחפש. כך כותב המרן, מתעסקים בו גדולו ישראל. לא נותן לילד קטן, בוא תעשה. אז כל הגדול, למה ילד קטן? שזה אסור. רק הוא לא רוצה לעשות, פוחד שילך לגיהנם, אז הוא יהיה ילד קטן. משתמש בילד קטן. זה לא, לא יעשה כך. זה איש גדול, שהוא חייב במצוות, שידע. שהתורה אמרה שמותר לך על השבת. מי שצבע על השבת לשמור אותו, הוא צבע על השבת לחדל אותו. אם זה לצורך, פיקוח נפש. אין לך דבר עומד לפני פיקוח נפש. חולה שיש בו סכנה, והוא מקפיד שלא יחללו שבת שבילו. לא רוצה יחללו שבת. זה חסיד שוטה, זה פש. התורה אמרה, וחי בהם. זה עושה חסידות, חשבון התורה, וכן נשמה היא שלו, שעשה בה מה שהוא רוצה, של הקדוש ברוך הוא היא. והתורה צוותה אותך, תחלל שבת. לכן הוא יקבל עונש על זה. או משיחה ביום כיפור. אחר ביום כיפור. שהיה חולה, סוכן. הרופא אמר, אם לא יאכל, ימות. או ספק, ספק ימות. אבל ספק נחים את הכל. חייב לאכול. ואחרי שאכל, כמה ימים בוכה, אכלתי ביום כיפור, אוי ואבוי לי. שאני הודיע לו, מצוות שאכל כיפור. הוא קיים וחי בהם, ולא שימות בהם. איזה רב אמר דרך מדי חוטה. אדם שכל ימיו שם בכיפור. ואחר כך הגיע לגיל זקנה, לא היה חולה, לא היה מגיש טוב. בא רופא ואמר, חייב לאכול בכיפור. אולי צריך לברך שיחיינו. מי אוכל בכיפור? זה פעם בחיים שלא אוכל. צריך לברך שיחיינו, אז שזכה, תקיים וחי בהם. זה בדיחותה, אבל זה להודיע לך לסבר את האוזן. לא לחשוב שזה עוון. זה לא עוון. והסעד משוותה את תורה. לכן הוא יודע לקדוש ברוך הוא שיגל אותו במוות. אז סתם נפשנו בחיים וזה נתן למות עגלינו. החיות של האדם עושה מצוות, מעטמים טובים. מה אדם חי? כל יום קורא קראת שמה, כל יום מתפלל, כל יום מניח תפילין. זה מצווה גדולה. אם היה מת, מניח תפילין, מת כבר פטור מהתפילין. מת פטור מכל המצוות. במתים חופשי. חופשי מכל המצוות. אז מה? מנע את המצוות שהתורה צוותה עליהם. אלא צריך וחי בהם, כדי לקיים את המצוות של התורה. אם יש שני נופעים, שיתפלו באיש את זה. אחד דתי, שמר מצוות,
מלאחד לא דתי. למי יקראו? איזה רופא יקראו? יקראו למישהו דתי. למה הוא ידע להישמר. מה שצריך, צריך. מה שלא צריך, צריך. מישהו לא דתי, פחפש לו. מה שיהיה הכל. אתה גורם לו שחלי שבת לא לצורך. זה הוא עושה מה שצריך. שירה. הוא יודע שזו רפואה שלו, הוא עושה אותה. לכן קוראים רופא דתי, לא רופא לדתי. כשמרים משפופרת ולא יודעים ברור, יש בו סכנה או אין בו סכנה. ולא יודעים. אפילו שמותר לחלל שבת, אפשר לעשות אחד לשניים. יקרא החבר שלו, שניים ירימו את השפופרת. גם כדי לקיים, שניים שעשו, פטורים. כדי שרק סוד רבנן, אז זה לא ירים עונש. מצד הדין מותר אפילו אחד. למה? ספק סכנה לחלל שבת. אבל הוא לא יודע זה סכנה או אין בכלל סכנה. אז כדי לסדר מהפסר על החלל שבת, לקראת חברו, ירימו את השופרת, לדבר עם הרופא או בית החולים. זה מה עושה. כל אדם צריך לדעת את ההלכות האלה, שזה מעשים בכל יום. זה סכנה. מי שלא רוצה לאכול בכיפור, למה? כל ימה הוא שם. עכשיו הרופא אומר, חייב לאכול, שזה סכנה. והוא לא רוצה לאכול, גם חסיד שוטה. חייב לאכול. חייב לשמוע על הרופא. כשאני הייתי רב בתל אביב, הייתי הולך כל ערב כיפור בתחונים. איכילו ואחרים, זה נכנס שמה, כדי שהרופאים מבקשים אותי. תשפיע עליו. זה חולה, זה כן, מסכן, אבל קשה לו שיוכל מהכיפור. הייתי משפיע עליו. זה חביבי, זה דין, זה הלכה, וחי בהם, לשמות בהם, הייתי משפיע עליהם. לרופא לא שומעים לו, זה רופא לא דתי, לא אכפת לו שיוכל. אז מה הייתי עושה? יום ערב כיפור היה שעות, הייתי מזבז, ללכת לבית חונים, להשפיע על חונים שיש בהם סכנה, שיוכלו ביום כיפור. היה לנו גבאי בכנסת ברוכוף, שמו יונה ברוכוף. איש יקרה שמיים בגיל 80, יותר מ-80 חלה, היה לא מרגיש טוב. בא רופא בדק אותו, אמר זה הם יצאו מהם כפורים סכנה, זה איך לאכול מהם כפורים. ואני נודע לי הדבר הזה, מהם כפור יושב כמו לא קם ולא זע. אני התחלתי לקרוא בתורה, הייתי קורא בעצמי, לקרוא בתורה, יש אותו יושב, כמו כולם, סגרתי את הספר תורה, באתי אליו, למה אתה לא אוכל? לא הרופא אמר לך? התחיל לבכות, הוא שמו יונה, יונה ברוחוב, וכל כיפור הוא קונה מפטיר של יונה, הוא קורא את זה. אם אני אוכל, עשו לו את ספר תורה. תחיל לבכות. אמרת לו, אני אחראי שתעלה את ספר תורה. תאכל ותעלה את ספר תורה. מה מותר? כן, מותר. אנחנו, יש הבדל בינינו ובין האשכנזים. הספרדים, הברכות שאחרי ההפטרה במנחה, כמו בשחרית. על התורה ועל העבודה, על יום הקודש, אמרו מחדש ישראל יום הכיפורים, כמו בבוקר, אשכנזים לא כך. מגיעים, מגן דוד, פוסקים, ואומרים את הברכות. אז מה החלוק הזה?
אנחנו סוברים שמה שעושים ספר תורה ביום הכפורים בשביל קדושת יום הכפורים, לא בשביל שזה תענית. יום הכפורים הוא קדוש בלב אחי. לכן אומרים את הכל על התורה, על העבודה, ועל יום הכפורים הזה נתן מחילה ושחרר כפרה, מברכים את הברכה הזאת. אשכנזים הם סוברים לא, זה מה שעונים בספר תורה, מנחה, זה בשביל תענית. לכבוד התענית, עושים תענית ומתפללים בערב, ספר תורה. בשקר אנחנו לא סוברים כך. אז, למזלי, זה יונה ברוך הוא היה ספרדי. ספרדי, הוא אומר כל הברכות. אז זה מה שעונים בספר תורה, בשביל קדושת היום. לא בשביל תענית, לא קורא לכם תענית. לכן אמרתי לו, אתה תאכל ותענה לספר תורה. לא שיקרתי. אנחנו ספרדים ברוך השם. מי האשכנזי היה לי בעיה. לא יכול לענה לספר תורה. צריך להרגיע אותו שלא יענה. מה יש אם לא יענה פעם אחת? יש הבדלים. יש ספר שמו מרחשת. גאון אחד בווינה, גם הוא כתב את החלוק הזה. לאשכנזים, מי שאכל מיום הכיפורים בשביל סכנה, אסור לו לעלות התורה במנחה. בבוקר זה כמו כל יום טוב, אבל במנחה, וכי ביום טוב עושים ספר תורה, רק בכיפור עושים. אז מה עושים? מה עושים בשביל התענית. כמו שהוא לא עושה, לא שרוי בתענית, לא יעלה. כך הוא אומר. ולמה? בשביל זה אין הברכה הרביעית. על יום הכפרים הזה, נתנו לנו מחילה וזכה וכפרה, לא אומרים את זה. רק עד מגן דוד. גם בשעה באב, עד מגן דוד, לא יותר. אבל הספרדים שאומרים על תורה ועל עבודה, ועל יום הכפרים הזה, הם עונים את תורה לא בשביל שזה תענית, אלא בשביל שזה קדושת היום. יום כפור קדוש, אז עושים מנחה. לכן, רשאים לעלות את תורה, אפילו מי שאכל ותענית. זה אומר מרחשת, היה גאון עצום, מוח ישר, והבהיר את העניין, שיש הבדל בזה, בין ספרדים ובין אשכנזים. אני לא אין לי בעיה, זה יהיה יונה ברוך הוא, זה ספרדי. לכן אמרתי, לא, אני אעלה אותך. וחייבתי, משל שפתיך, שמור ועשתי אותה. ועד לא לספר תורה. אבל, לקחתי אותו בצד, שיוכל. הוא לא יוכל בית כנסת לכולם. לקחתי אותו עזרת נשים. דפנה, ושמתי לפניו לאכול. אוכל ובוכה, אוכל ובוכה. יבכה, מה אני אעשה? ואוכל, עקר שיוכל. לחיות אותו, פיקוח נפש. פעם היה אחד מסכן, חולה שחפת. ורופא צבא עליו, קודם בבוקר, כוס חלב חם. אם לא ישתה לי סכנה. יום כיפור, הדבר נודע לי הגאון, זה בחיים וסנז. נודע לו הדבר, צבא שהכינו לו כוס חלב, לקח בידו את הכוס החלב, וגיש לו. שתה! הוא היה פוחד לשתות, והרב אמר לו, שתה. כל כיפור ככה היה עושה. כמה שנים זה הלך. המחלה שלו הייתה חזקה מאוד, שיחה כמה שנים. בכל כיפור, הרב מכינו מערב עם הכיפורים חלב חם, ונותן לו אותו בידו. כך, תשתה. אין לו בעירה, הרב אומר, לא שזה. יום כיפור אחד, הרב היה עמוק בתפילה. שכח מהעסק הזה. לא הביא לו את החלב. בערב,
התמוטטתי שזה באמת. הרב שמע את זה ברכה. אמר, נפש תחת נפש. השנה הוא ימות. וכך היה. נפטר באותה שנה. הוא לא אשם. הוא היה צריך לאכול, צריך לשתות. אבל הרב לקח את זה ללב, שהוא גרם, שלא שם לב טוב, לא נתן לו לשאול, אמר, נפש תחת נפש. זה נמד לך כמה זה מסוכן. בן אדם שלא שומע לכל מורים, אומרים לו, זה חייב לאכול? חייב לאכול. עד לעשי חכמות, עד לעשי חסידות. היה עוד אחד, היה זקן, קמסן, תמוע אבו כמונה, קמסן גדול. אף פעם עוד לספי תורה, לא תורם. חזק ברוך, ברוכים אתם, ביד שלו גמרנו. ככה היה קמסן. והנה, ינקפור אחד, יושב עני לחברו, כל כך אני צמא, נפשי יוצאת, אני צמא. הרב שמע את זה, קרב אליו, אתה רוצה לשתות? כן. נותן לו כפית מים, שתה. כפית מים זה לא מספיק. הוא שתה, ואחר כך, הוא אומר לחברו, אם הייתי יכול לשתות עוד, קשה לי. אמר לו הרב, תשמע, אני אביא לך עוד. אבל הכל כף, שלם 10 דינרי זהב. לא, אדוני, אני כבר לא שמה. תמה, מה עשו לי? אבל הרב עשה את שלו. והיה מוכן לתת לו. רק בחן אותו, הוא באמת צריך, הוא לא צריך. כך, כפית אחד נספיק. הצמאון יותר קשה מהרעבון. צמאון למים זה קשה מאוד. הראשונים מספר, מעשה באדם אחד, היה הולך יחד עם ביתו, יום כפורים היה, והיום חם. הבת, ילדה, בת 10 שנים, אבא, אני צמאה למים, צמאה הרבה. יש כמה בתים, יכול להיכנס, לקחת לו מים, לתת לה. אבל הוא לא חושב כל כך דבר רציני. אמר לה, ביתי, עוד 10 דקות אנחנו מגיעים הביתה. אחרי 3-4 דקות, אבא, ואני צמאה. עוד 5 דקות מגיעים הביתה. אחרי 3 דקות, נפלה ומתה. ירושלמי מספר. למה? לא להתחשב שיהיו כפורים נגיד דבר כזה שתקעת הפשוט. הצמאון זה יותר חמור מהרעבון. רעבון אפשר לסבול, אבל צמאון אי אפשר. מיד היה צריך להיכנס לזה בית, כוס מים. הייתה חי, הייתה נשאר בחיים. לא עשה ככה, מתה. היה אדם אחד חולה בכליות. הוא היה חופשי. כל כפור אוכל, שותה, הכל. והנה, פעם אחת נכנס איזה שיעור, חזר בתשובה. חזר בתשובה. כפור הראשון בחייו, הוא שם. אבל הוא חולה כליות. רופא אמר לו, חייב לשתות. כפור ראשון שאני שם, אני אשתה? לא שמע לו. בערב, בא אליך עם חברו, ברוך השם, יום הכפורים עבר עליי בשלום, לא שמעתי רופא, לא שתיתי מים. הגיע לסף ביתו, נפל תמוטט ומת. זה לא צחוק. הנשמה, תחזר עליה. תלכה כזכו נשמה, תעשה מצוות, מעשים טובים, אשר יעשה אותם מהאדם החי בהם.
לחסי חדעת, זה דבר גדול. שאדם ידחיה נפש מישראל, כאילו קיים עולם מלא. פרשת השבוע נאמר את זה פסוק. פרשה שלנו, ויגש. שם מסופר איך יוסף הצדיק התוודע לאחיו. איתנו נשמה טהורה, לב לבן, לא נוטה, לא נוקם, מופייס אותם. אחרי שהוא היה מתענן להם, שיעזבו אותו, לא ימכרו אותו לישמעאלים, לא שמעו לו. כמו שאמרו, מתחננו אלינו ולא שמענו. הם בעצמם מודים. אבל הוא כשתוודע להם, אני אחיכם, יוסף אחיכם, אח שלכם אני. ואתה אל תעציבו, אני אחר בעיניכם, מפייס אותם. עשו לו מה שעשו לו, והוא מפייס אותם. איזה לב, נשמה, מחד ושולח. לא נוקם, לא נותר. אבל רבותינו אומרים איזה דבר. אחרי שהוא תודע, יוסף, העובד אבי חי, לא יכלו יחב לענות אותו. אומר המדרש הזה, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. יוסף, הצעיר שם שבותים, כשהוא תודע לאחיו, הוכיח אותם, לא יכלו יחב לענות אותו, כי נדמנו מפניו. יוכל לעמוד בתוכחתו. כשהאדם הולך לעולם הבא, ושם מוכחים אותו על מעשיו, וכיחך ויחל נגדיך. כמה צריך להתבייש? לא יכול לענות שום דבר. איפה יוסף הוכיח אותם? לא מצאנו שהוכיח אותם. רק אמר להם, אני יוסף עוד אבי חי. שבטים חכמים. מילה אחת זה מספיק. מה? יהודה אומר כל הזמן, איך אני אעלה אל אבי? וראו, ויהיה בנורתו, כן הנער והמת, ברוב שער ימות. לכן, אני שמנע בדחר אדנה. הוא מבקש, מתחנן ליוסף, שחרר לו את הילד. מה עונה לו יוסף? אותו המילה. אני יוסף. עוד אבי חי, נשאר אבי חי, כשנעדרתי ממנו, איזה צער היה לו, היה יכול למות. למה אז לא זכרת את זה? זה תוכחה. העולם אבי חי זה תוכחה. מוכיח אותו. אתה טוען שאם אתה לא יראה את בנימין ימות. ולמה לא חשבת בשעה שמכרו אותי לישמעאלים? שלא יראה אותי ימות חס ושלום. למה לא? לא חסם, באותו זמן לא חסעת את זה על אבא שלך. עכשיו אתה חס על אביך? זה היה תוכחה. מספיק מילים אחדות. העוד אבי חי, זה תוכחה. לכן, בשמיים, כשבה נשמה, פוקדים עליה, מכחים אותה. מה? מכחים אותה בעצמה. מה שהיא עושה בעצמה. באים שואלים אותו, שמע, אני פלוני, אני מסכן, אני מרוד, עבר על ידך בקשם חצי דקה. אמרת, לא, אין לי, אני אין לי כסף מיותר. אמרת, לא, ירחם השם. שלחת אותו. ככה עשית? נכון, נכון. והנה, אחרי יומיים, אתה נסעת, היית הולך, וראית חבר שלך, חבר נעורים. 20 שנה לא ראית אותו. והנה הוא עומד בתחנה, ליד אוטובוס. והנה, בא האוטובוס. באו לעלות, קדמת אתה ועלית יותר מהר. ושילמת 5 פעמים.
שלו, בשביל אשתו, בשביל שלושה ילדים, חמש פעמים. תראות עצמו, נדיב לב, לעני, לא נדעת, אני חבר שלך, הוא לא עני, הוא יכול לשלם, ואתה שלמת עבורו, למה לא זכרת שאתה לא גומר את החודש המשכורת שלך? שם לא נזכרת. לך לעני הזה מסכן, לא נתת לו, אמרת לו, יחם השם, מה יענה, מה יענה? מעשה בחסיד אחד, היה לו חבר, והיה לו בן, בחור אחר, גדול כמו גמל, גדול, והיה מתפלל בבית. לך תפילין, תפילין, עד עד האוזן. במקום שיסר אותו, והיו צבא בין עיניך, וחשב באוזניך, שם אותה למעלה. לא שם לב עליו. ועומד על יד הרעי, ועשית את הרבה, קרבטה, על העניבה. תסתכל, שתהיה, לא סנטימטר למינה, לא סנטימטר לשמאלה. בדיוק באמצע. ועובר, ומסתכל עליו, תקרב אליו. יא טיפש, עניבה אתה לובש אותה כל היום. תפנין, אתה לובש אותה חצי שעה, ואתה מוציא אותם. לא ידעת על זה, שתתני כמו בן אדם, שמת אותך על ידי האוזן שלך, תרמלה בין עיניך, זה עיניך, פה העיניים שלך, איפה אתה? על העניבה הקפיד, שתי באמצע בדיוק, על תפני לא הקפיד, שם תפני על עזנו. בשמיים תפסים אותו, ורק אתה שמת לב על העניבה שלך, לא שמת על התפנין, מה יענה? אלא מה לענות. יש בן אדם, יש לו בן בבר מצווה, בר מצווה, עושה נשק. הוא הולך אצל החנות לקנות תפנין. אוכל את המדל, יש לחנות שמוכר תשושה קדושה. מה שמה? נותן לו תפנים שבחות, כמה זה? זה עולה $50. $500. אבל $50. לא, זה יותר מדי בשבילי. אין לך איזה תפנים ישן? $10, אני מוכן לשלם לך. מחפש לו איזה תפנים ישן. ואולי פסול גם כן, לא אכפת לו. ועושה נשף, ואנשים אוכלים ובלעים, ועושה עוד כמה אלפים דולר. מאות מה הוא לאכול. שמה יש לו כסף. פשיט תפנין, שהוא העיקר, אין לו כסף, תמע. איזה בן אדם זה? באים שאומרים לו, כל הנשף הזה לכבוד דול מצרש שהוא תפנין. התפנין חמסמת, שלמת רק $10, והיה פסול. ואתה הלכת, נתת לה, שחלקת להם, שאכלו, הרבה מהם אכלו ושתו בלי ברכת המזון. זה אתה עושה בשביל כבוד שלך, כבוד הקדוש ברוך הוא לו, מה יענה? يعني يا دام ماهر العبودة قمر شهريت مو ماهر العبودة هذا ركع ما علي الشبيح وراه مشتحذين نتاني ذيب اشتحذيه وراه يا سام ماهر العبودة بتقوم شمع شيش لحدشوت مشحاد توريكا عالتون بهو عمي شمام מזכר בעלתון. חמש דקות, עשר דקות. שערי לשבח, לא יכולת לגמור אותו בבית כנסת. ברחת. שבועות על העלתון, היה לך זמן. אתה אומר לעבודה. למה רע? אמרת בעלתון. כל דבר תוסיף ממנו בעצמו. תראה, אתה תסתר את עצמך. בצד אחד,
אתה מראה שאין לך יכולת לחכות. בשני, אתה מחכה של לקרוא את העתון, ויפתח השם את פי העתון. אין לו מה להשיב, מה יכול לענות? זה שישיבו לו בשמיים, בני ובי, בדרכיו שלו, מה יענה מיום הפקודה? כמה צריך אדם לשקול אותו דבר, לבושה בשבילי, אני אלך שם, נגיד, אין לי מה לענות. יודע, כל אדם והאדם סופו למיטה, אין אחד שיאמר אני לא אמות. כולם, כל אדם סופו למיטה, יבוא ויתן דין וחשבון, בפני הקדוש ברוך הוא. הכל מעשיו, הכל מפעליו, הכל מחדליו. נאמר עוד פסוק, כתוב שמה, ויסור יוסף מרכבתו, ויעל לקראת ישראל אביו גושנה. יסור מרכבתו, לא היה לו עבדים, לא היה לו משרתים, זה מושל של כל מצרים. יושב יסור מרכבתו. אבי בא ואני אתן את זה לעבדים, אני אעשה את זה בעצמי. מעשה ברבי ישראל מרדין, בעל חפץ חיים. קם בבוקר ללכת לבית כנסת, אתה צריצנין, חכו, הוא הולך. בא תמיד שלו, אדוני הרב, תתן לי, אני ארים את התפילין שלך. כל כך כבד התפילין, שאתה בא לעזור לי להוציא את התפילין, מה אני אצליח אותך? של מה אתה לך אתה? זה כבוד שלי, זה תפילין. כך יוסף, מהמותו של אבא שלו, מה ניתן לעבדים שלי שיתבו כאילו? אהבה מגקלת השורה, אוהב את אבא שלו. אבל כתוב יוסף יוסף בכבתו. זה יוסף, הוא היה מושל בכל מצרים. המושל, יש לו מדליות, הייתי פעמים, צלמו איזה גנרל, מלא אותות, כוכבים, מזלות, מדליות. הוא היה מושל בכל מצרים. אז גם כן היה לו דבר כזה. ואני אלך לאבא שלי, היה מגנים כאלה, לא כבוד שלו. אני אדם פשוט, לפני אבא שלי אני פשוט, פשט את הבגדים האלה. לבש בגדים אזרחיים, פשוט, חליפה פשוטה, בשביל שלא יתראה שהוא מתכבד לפני אבא שלו. זה יוסף הצדיק. איך כתוב? וירא אליו, ויפה על צוואריו, ויפקע על צוואריו. בכה על צוואריו, נשק אותו. יעקב אבינו, כל 22 שנה שנפרד ממנו יוסף, היה בוכה יום יום. היה לו געגועים עד יוסף. עכשיו, הוא לא עושה שום תנועה. הבן שלו כתוב, שנפע צוואריו, בכה על צוואריו. טוב, יוסף, אנחנו מבינים אותו. אבל איפה יעקב? איפה אבא שלך ליוסף? איפה אתה מגעגע ליוסף? עכשיו אתה רואה אותו. תן לו נשיקה, תן לו דבר. מה קרה פה? אמרו רבותינו, יעקב היה קורא קריאת שמע באותה שעה. אז באותה שעה קריאת שמע, אז למה יוסף לא קרא קריאת שמע? זה אפשר להבין, יוסף עד שהגיע כמה, הולכים אנשי צבא, חיילים, פלסים לו דרך. עד שמגיע לאבא שלו, הוא עובר שעה, שעה וחצי, הוא מלך לפניו, והנה הגיע שם. כן, יוסף, צפיק לקרוא, קראת שמע לפני כן. בשביל זה הוא עשה מה שעשה. יעקב אבינו, קורא באותו שמע, קראת שמע. מה זה קרה? רבותינו אומרים, אם אדם, מביא איזה קורבן לקדוש ברוך הוא, ילביא בכורות צונו מחדביהן, מהכי טוב.
לא יחפש הנדחה והשולעה, ולא ייקח הדבר הכי טוב, הכי מובחר. יעקב אבינו, כל אותם 20 שנה שנעדר ממנו יוסף, היה בוכה. קורא קרא שמע, אני מוזל את נפשי לקדוש ברוך הוא. מה נפשי? אני לא שווה כלום. חדר עונים אני, איש, אבל אב שקול. מה שיהיו מהחיים שלי? אבל בשעה שראה אותו, שיא של החיים שלו. איזה שמחה, איזה חדווה, איזה געגוע. זה מבחר חיים שלו. זה מסעד הקדוש ברוך הוא. אמר קראת שמע באותה שעה. הוא קרא קראת שמע. אבל עוד פעם נגיד, שמע ישראל, השם אלוהי השם אחד. תאווה הזאת נוצר לקדוש ברוך הוא. זה יעקב אבינו. כל מעשיו, הכל בחוכמה, הכל בעדווה, באהבת הקדוש ברוך הוא. ואהבת את השם אלוהיך. הוא קורא, אהבת את השם אלוהיך. איזה שמחה. האושר שלי של עכשיו, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא. זה מראה חוכמה יתרה ואהבה יתרה לקדוש ברוך הוא. אחר כך כתוב, וילקה את יוסף את הכסף הנמצא בארץ מצרים ובארץ כנען בשבר שלהם שוברים. מה פירוש הדברים? רבותינו אומרים, יוסף הצדיק על רוח הקודש. כל הכסף הזה, לקחו את זה ישראל כשיצאו במצרים. והנצלו את מצרים, עשו רק מצודה שהיה בדגם. לקחו את כל הכסף, אז זה היה שמור, שמור בשביל ישראל. ולכן, שמר אותו. אבל מה זה בשבר שהם שוברים? על הפשט, בשביל האוכל שקנו וקנו. לכו שענו ושברו לנו משם. זה שבר. אבל יש פירוש אחר. הגמרא מספרת, רבי אלעזר הכפר היה נוסע על סוס וראה צנם של עבודה זרה בארץ. היה עובר גוי אחד, בואי נא, מוסטפא, בוא, תביא לי את זה. לקח את זה. קודם תשמור. אם אני אקח את זה, אסור בהנאה, זה עבודה זרה. תשמור אותה קודם, הגוי מבטל את העבודה זרה. לא רצה, תלוש תירה ושבר אותה, כדי שיוכל להשתמש בה. אחרי שבר אותה הגוי, מותרת בהנאה. לקח את זה ממנו, טוב. קודם, לא רצה זה הגוי. אם ייקח אותה יהודי, אלא תקנה. אסרה בהנאה עולמית. אבל אחרי ששבר אותה הגוי, שבר את העיניים שלה, את האף שלה, כשפוצל את העבודה שלה. ואז מותר לו לקחת אותה. שחייה בגמרא כתוב, יצרו בלעזר הכפר. יוסף הצדיק לא פחות מזה היה. קודם, כל המטבעות שמים עבודה זרה. היו חוקקים עבודה זרה, או בולט עבודה זרה. כן, באים לקחת אוכל, לא נותן לכם. קודם תשמרו את זה. אני רוצה לקחת עבודה זרה. איך ישראל לקחו את הכסף הזה? איך הם נצרו את מצרים? יעשו בהנאה, מה רוויחו? כן, היה מכריע אותם. לא הייתה לך אוכל, אף שישבור את זה. היה בידו פטיש, גרזן, כך, תשבור. שבר, מחכים לה את האף. עכשיו פטיס, אז כבר מוטל אותה. כבר גוי יכול לבטל עבוד הזרה. ישראל לא יכול לבטל. לכן, וכן תוסף את הכסף בשבר שלהם שוברים. יהיה לו גרזן על ידו, כך, תבור.
אחרי זה אף שלה, חלט, בוטל אותה. כן, הוא עשה את זה בחוכמה. יבוא ישראל, יוציאו את זה ממצרים, יש להם דבר שמותר בהנאה. לא דבר שעשו בהנאה. זהו, ורקט. זה יוסף, הכל בחוכמתו. הכל על פי התורה, נהג בכל חוכמתו. והוא החיה אותם, כמו שקראנו היום. ביום ירו חייתנו, והיינו עבדים לפרעה. כל מה שעשה, בחוכמה עשה. איך ישראל לקחו את השתמשו בכסף הזה? נזכה ברוח הקודש. זה בשביל ישראל. אז צריך שיהיה מותר בענה, שיהנו ממנו. זה כל המעשיו של יוסף, הכל לשם שמיים, הכל לפי התורה. זכותו של יוסף צדיק, תגן עלינו, עמוד תפילה של הקדוש ברוך הוא. כמו שאני רחמתי על בניי, על אחיי, כמה שעשו לי, אני מחלתי להם. כן, אתה גם כי תרחם על בניך, תרחם על עמך ישראל. עמוד תפילה של הקדוש ברוך הוא. אני מסיים בדבר אחד. אני רוצה לדען להודיע בשלו ידיה. תורתנו הקדושה, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. אנחנו לא שרעים את החליונים. אנחנו אוהבים אותם, מקרבים אותם. יבוא אליהו הנביא, יקרב אותם. אני אנוכי שיולך לכם את אליה הנביא, וישיב לבבות על בנים, ולבנים על אבותם, בשביל לקרב, לא לרחק. אנחנו לומדים תורה, רוצים להתקרב אותם. אנחנו אוהבים אותם. אין אחד מישראל שאנחנו לא אוהבים אותו. כל אחד ואחד. נפטר לאחר כמוך. זה כמו כל התורה. הגמרא מספרת. גר אחד, וגייר. בא אצל הלל הזקן, רבנו הלל. אמר לו, אדוני, אני רוצה ללמוד תורה. אבל שמעתי תורה שלכם הרבה, אני לא יכול. תלמדי תורה, אני עומד על רגל אחד, אני יודע את התורה. הלך קודם אצל שמאי, אצל הלחי. ונבל, משה רבנו 40 יום שם, בתענית של ללמוד תורה. אתה על רגל אחד? לך. הלך, בא אצל הלל. כן, לומד לך תורה. מה לומד לך? ויאבת דרעך כמוך, זה התורה כולה. כמה התורה מצווה אותנו על אהבת רעים. ככה אומר לי לזקן. הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות, וקרבה לתורה. הגאון החפץ חיים היה אומר, מצווה לקרב את הרחוקים, את החילונים. לקרב אותם לתורה, מצווה לקרב אותם. הם כל ישראל עם עם אחד. הקדוש ברוך הוא כביכול יש לו תפילין. כמו שלנו יש תפילין, יש לקדוש ברוך הוא. תפילין שלנו כתוב, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. תפילין של הקדוש ברוך הוא כתוב, ומי גמך ישראל, גוי אחד בארץ. אנחנו עם אחד. אנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב. מה יכול? איך ואיזה מקום יש לי שונה? מה צריך להיות שונה? כולנו רעים, כולנו עם אחד. בני אברהם, יצחק ויעקב. לכן, הנהגות של כמה שמפיחים שנאה בין חרדים ובין לא חרדים, עושים מעשו שלא יעשו. חייבים יש תפקיד חשוב לעתונאים, בעלי העתונות, לקרב את ישראל, לאחד אותם, ולא להבריד ביניהם, כמו שקראנו היום בהפטרה, על ידי עזקן הנביא היה אומר, וקרב אחד, אחד אל אחד, והיו לאחדים בידיך. כל
כל ישראל אחדים, כולם עם אחד. צריך לקרב ולא לרחק. אנחנו בספרים שלנו, מצטטים דברי רבותינו, שמצווה לקרב את הרחוקים, את הפושעים, את החנונים, לקרב אותם. תדריך אותם. לא תעזור, תיאש מהם. אין יהודי שאין לו ניצוץ קדוש. גם העתונאים יש להם ניצוץ קדוש בלב שלהם. חייבים לאחד איתם, לא לפלג בעם. חורמה בית שני, בית המקדש, היה בשביל סגנת חינם. כך גמרא אומרת, במסכת יומא דף ט', חסד חינם. איך ייבנה בית שלישי? אהבת חינם. מידה כנגד מידה. לקרב כל אחד חברו. לדון אותו לקו זכות. כמו שכתוב במשנה. ובין דן חברך לקו זכות. צריך להתקרב. צריך לאהוב אחד לשני. לא נהיה את זה מפולגים. כשמפולגים, בנקל האויבים שלנו יוכלו לחבוש. אנחנו רוצים להתגבר את ארבע מאות ימות תדרוך. איך? על ידי אהבת רעים. כמו שאומר המדרש, אדם יש לו קנים, קנים, קנים יש לו עשרה, עשרים, מחוברים יחד. רוצים לשבור? לא יכול לשבור. והם מפולדים, כל קנה לבדו, בנקל שובר אותם. ישראל, שכולם עושים אגודה אחת, אי אפשר להתגבר עליהם. הם כאיש אחד. אבל כשהם מפורדים חס ושלום, יכולים להתגבר עליהם. אנו כולנו מצפים לתשועה של הקדוש ברוך הוא, להציל אותנו, ביד כל זונאינו, ביד מבקשי רעתנו. לפור עליהם, עם אותם הפחד. לא זו רואה את דמוקה אבן. אנחנו נקדינו באהבה, באהבה, איש את רעיכו, כולנו נאהב את כולם. גם אלה הרחוקים, סופם להתקרב. במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים אחרים לעמוד. ככה הם חשובים, הם יקרים. כולם אהובים אצל הקדוש ברוך הוא. לכן, רבותיי, כל אחד ואחד, יש בידו איזו טינה, איזו טינה, יבער אותה. כולם צריכים להיות באהבה ואהבה שלא ברעות. בזכות אהבת חינם יבנה בית מקדשנו, יבוא משיח צדקנו, יגלנו גאולה שלמה. וכן, וכן יהי רצון ונאמר אמן.